אחרי היום הגדול והנשגב, חג השבוע, סיועים קבול הטיירו. נקווה שכולנו קיבלנו על עצמנו ביום הגדול הזה, אוהל טיירו, אוהל מלכו שמיים ביהווה. ומיותר לומר, אנחנו עדיין נמצאים בתוככי ימים קשים לעם ישראל, וגם טרגדיה שקרה באחד החצרות החשובים, חצרות החסידים. בחסידות קרלין, שהקודש ברוך ירחם עלינו ולא יישמע שוד ושבר. אנחנו חוזרים לשגרת השיעורים. אז השבוע אנחנו קוראים את פרשס נוסוי, ובפרשס הוא אחת המצוות החביבות ביותר, המצווה של ברכס קויאנים. כה יסבורכו את בני ישרו אל עמוי להם, והברכות האלה כוללות את כל הטוב והטוב שבעולם. יבורך אכו ה' וישמרך ויור ה' פונוולך ויחונק ויסו ה' פונוולך ויוסם לכל שולם. והסוגיה שאנחנו עוסקים בו היום, האם מצווה זו רובצת רק על הכוינים, או שמא זו מצווה משותפת על הכוינים ועל בני ישראל שמתברכים מפי הכוינים. הביע אל בתחילת סימן קכ"ח כותב הקדמה קצרה. והקדמה הזו לא קשורה להלכה מסוימת שכתובה בשוכנוך כמו כל דברי הבי הלוכה, מתחילת שכנוך, עור החיים ועד סופו. הקדמה לסימן קח"ח דינה ברכס כהנים, כוסף בספר החרדים, כך כותב הבי הלוכה, והכרוינים מצטטים את החרדים, שגם היסון המתבורכים מפי הכהנים, גם הם בכלל מצווה זו. כך כותב ביאלוכה בשם החרד, ואכן כך כתוב בחרד. הביאלוכה קיצר, סתם ולא פירש. היסוד הזה כתוב גם בספר הפלו, הספר הנפלא של בעל הפלו, תלמידו של המגד ממזריץ', אחד מרבותיו הגדולים של אחסם סופר. ספר הפלו, כסובס ח' ד' עמוד בייס. כותב הפלו, כאין הדברים הנ"ל. מה ההקשר? מה כתוב שם בכסובוס? הלודיניה ביחס כהן היא מקורם במסכת סויטה, לא במסכת כסובס. במסכת כסובס יש סוגיה. האם מעלין מנשיא אס כפיים ליוחסין? האם העובדה שראינו אדם שעולה לדוכן, מסתובב, מרים את כפיו, מברך את העם, האם אפשר להניח שהוא כהן ולהכשיר אותו ליוחסין? והגמור אומרת, זר העולה לדוכן עובר בעשי. זה לא איסור להב, זה לא איסור כרת. אדם שאיננו כהן, והוא עולה לדוכן, עבר על איסור עשי. ולא כתוב בגמור איזה איסור. רש"י כותב, למה בא מחלל עשי? כויסב אוכוי זמני ישראל, אתם ולא זורים. כך כותב רש"י. יש קושי בדברי רש"י. בלי להאריך באריכות יתרה, אבל ביארתי כמה פעמים בספרים שלי, שרק כאשר אנחנו מוצאים בתואר הלשון ציווי, ולא מדובר במצווה ססי, למה בכל זאת זה מנוסח כאילו מצווה ססי? זה לה ובוא מכלל עשה. בפסול המקדושן שכתוב תזבח, ואין מצווה לזבוח פסול המקדושן, זה לא קורבנות כשרים. למה כתוב תזבח? למעט לא גיזו, לא אבוידו, זה לה ובוא מכלל עשה, אבל כל עצמו ברוך זה מצווה ססי. מצווה ססי לא יכולה להיות גם לאוה בו מחלה לשא. כויסא ואוכלו זה מצווה ססי לא כהנים לברך. מי שאיננו כהן, אין עליו מצווה. אבל מי חטא סלמה שיש בו איסור. אבל כך כותב רש"י, ולא נתווכח עם דברי רש"י. רש"י פירש, כויסא ואוכלו כהן ולא זר. ולכן כתוב בגמור, זר, העולה לדוכן, עובר במצווה ססי. אף לא כותב ביאור אחר. מצווה לישראל להתברך מפי הכהנים. ולמצווה זו יש שני צדדים, הכהן המברך והישראל המתברך. ולכן כשישראל לא עומד פונים כנגד פונים כדי לקבל את ביחס הכהנים, אלא הוא עולה לדוכן ועומד לצד הכהנים, נמצא שהוא עצ... הוציא את עצמו מן הברכה. וזה האיסור, ולכן הוא מבטל מצ'ססי, כי כשם שמצע ששאי על הכהן לברך, מצע ששא אלא יסול להידברך. כך מפרש הפלו. ואף לא בא לי ישב כושי הגדולה שקשו הטויספס. שבס קי יחס אומר רביוסי מיום אלו עברתי על דברי חבריי יודע אני בעצמי שאינני כהן ואף על פי כן אם יאמרו לי חבריי עלי לדוכן הייתי עולה. אומר רבי יוסי, אם חבריי היו עולים לי, עלה לדוכן הייתי עולה כי מעולם לא עברתי על דברי חבריי. כתוב שם בתויסיס, ק"י ח' עומד בייס בשמש. לא יודע רי מה איסור יש בדבר, אלא ברוך עליו ותולה, אם הוא לא מברך, אז אין איסור. לא ניכנס כרגע לפשט בדברי התויסיס ברוך עליו ותולה. כתבתי על ייחוד בסוגיה הזו, על התשובה של נוידי ויהודה. האם ביחס כהנים זה ברוך עליו התורה, או ביחס המצווה, אשר קדושו לבגדשו שישל הרם וצבעו לו לברוך עשה מייסור ביהוו? האם זה ברוך אין לנו זמן היום לחרוג על סוגיות צדדיות, אבל מכל מקום, בגמור כתוב, שרבי יוסי היה עולה לדוכן. אם חבריו היו אומרים לו לחלל שבס, לאכול נבל, ודאי שהוא לא היה שומע בקולם. אתו וחברך הוא חייבים בכבוד המקום. אז לכן מכאן מוכח במסכת שווה שאין איסור כשזר עולה לדוכן. אומר בעל אף לא לשיטו, זוהל יש שבט הקושייה. כאשר יש כהנים אחרים, והאיסור לומד לצד הכהנים, הוא ביטל מצססי. כי אם יש כהנים, הוא מצווה לעמוד שם ולא לעמוד למעלה. הוא מצווה לעמוד מול הכהנים כדי להתברך, ולא לצידם כאילו הוא מברך. אבל כשאין כהן אחר, אז אין איסור כשישועל עולה לדוכן ומברך. מה איסור יש בכך? הוא לא ויתר את המצווה שלו להתברך. אז רבי יויסי בשעה חס מדבר כשאין שם כהנים אחרים. הגמור בקסו בסקופ ד' שכתוב יש איסור, זה הרי עולה לדוכן, זה כאשר יש כהן עם המברכים. כי כאשר הכהן מברך, היסור מחויב להתברך. ומדברי האף למדנו שלשיטתו זה מצווה עשי ממש. שהרי יש להסתפק בדברי החרדים, ובהנחת היסוד שאנחנו עוסקים בה היום, שיש מצווה על יסוע להתברך ולא רק על הכהן לברך, אפשר לפרש את הדברים בשלושה דרכים. דרך אחת כנראה זאת ההבנה של האפלו. מצווה עשה ממש. הכהן הצטווה לברך, אבל הכהן לא יכול לברך אלא אם כן הם, הם יש מי שמתברך. ולכן המצווה רובצת על שני הצדדים לברכה זו, על הכהן המברך ועל ישראל המתברך. ולכן ישראל שעולה לדוכן ולא עומד כראוי מול הכהנים, פולם כנגד פולם, הוציא את עצמו מכלל הברכה, ביטל מצווה ששא, וזה כמובן כמונס הגאומו אבקסוביס, ביטל ועבר על מצווה ששא. <עש> לולי דברי אף לא, הם היינו מפרשים את הגאומו אבקסוביס כדרכו של רש"י, על בו מכלל באומכלל כוי סבוכו, אתם ולא יזהר ולא ישראל. היינו אומרים אולי יש מצווה על לסייע לכהן לקיים את מצוותו. לא מצווה ססי ממש, מצווה מקבילה לכהן, באותה רמה, הכהן מברך ותמיד ברך. אלא הכהן נצטווה לברך. כדי לסייע לו ולאפשר לו לקיים את המצווה שלו, היסוד צריך להתברך. מדברי בעל אף לא דקדקנו. שהוא הבין מצווה עשי ממש. לולי דבוריו היה נראה לי שאין כוונס אחר אדם ככוונס אף לא. וכל הכוונה של אחר אדם, אולי שהיסור מסייע לכהן לקיים את מצוותו. שתי אפשרויות אלה לגבי ביחס כהנים, יש להם מקורות בדברי רבוסינו הראשונים. לגבי מצווה ייבום,

גזרו חכמים, ביה ראשונה, אותו ביה שנייה. או... חששו חכמים, אם נתיר לי, לי, ליובם ביה אחד, אז הם כבר יגורו ביחד, אחת, גזירה ביה ראשונה, אותו ביה שנייה, קחתו בגמורה. אבל מנתר, הסייד לא יכולו להעשי את זה, נשאלת השאלה. אבל המיסה הסייד רובצת רק עליו. איסור הביה, איש והכוסף, איש לאיש לא על הכל עונשין שבתוארה, הלאו של חי ולאוון רובץ גם עליה. אז איך המצווה שרובצת עליו יכול לדחות את הלאו שעליה? לקושייה הזו יש כמה וכמה תירוצים בדברי הראשיינם. יש אומרים שהעשה שלו דוחה את, ה... את הלאו שלה. יש אומרים, כך כותב הפני ישוע, ביקסו בשדף מ', שאף על פי שבתוירא כתוב יבוא מי יבוא עולהו, אבל המצווה רובצת גם עליה. ויש שבלישני דקרו אנחנו מוצאים רק שפלוני חייב לקיים מצווה, אבל אם הוא לא יכול לקיים את המצווה שלו, בלי השתתפות של פלונית, אז שניהם בכלל מצווה עשי ממש. כך כותב גם דבורזרי. בסוף מסכת יומא, כך כתוב, גדול לתשובה שדויכה לא יססה שבטרו. מי סס התשובה דוחה את הלהב של יוכל לבעלו הראשון לשב לא לקחתו. מחזיק גירושו שוסוי משניסס. אז הקדוש ברוך הוא כביכול כאשר חתנו גירש אותנו, ומי סס דוחה את הלהב של מחזיק גירושו סוי. כך כתוב בסוף יומה, שובר גבור הסרי, אבל המיץ הססה של שוב ורובץ עלינו, ועליו כביכול בדרך מנדרוכם, זה עליו של הקדוש ברוך הוא, הוא זה שמחזיר אותנו. אומר גבור הסרי, השג הסגי, מוכח. אבל כאשר אנחנו שווים על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא צריך לקבל אותנו. ולכן כביכול המיץ הססה של שוב ורובץ על שנינו. אז גם על מיץ יש מיץ של שוב ועל הקדוש ברוך הוא, ולכן אסדו יחלו כמובן שזה בדרך דרש ואגדת, אבל זה הטורי אבן, זה השג עיסריה, שאומר שם את אותו היסוד. מכל מקום, יש שלמדו מסוג יס הגמור ביבום אסדף חוף. בתאר המצווה ששא רובצת על היובם, אבל הוא לא יכול לקיים את המצווה בלי היובמו, בלי שיתוף פעולה שלה, ולכן שניהם בכלל המצווה. ואף לא מצטט את הגמורה ביבוא מסדף חוף. ולכן ברור שהוא הבין, מדובר במצווה ססי ממש. אותה מצווה של ביחס כהנים, רובץ על שני הצדדים גם יחד. אבל יש מקום נוסף בדברי הראשון ובדברי הר"ן, ריש פרק בייז דקדושין, בקדושין אף מ"א. מצווה בו יויסע מבשלוחוי, מצווה בו יויסע מבשלוחה. אף על פי שאדם יכול לקדש אישה על ידי שליח ואישה יכולה לשלוח שליח כבודו לקבל את הקידושין על שניהם אמרו חז"ל מצווה בהם יותר מבשלוחם. שואל הר"ן איזה מצווה יש לאישה? המצווה של קידושין כי יהיה כך איש אישה או רובץ עליו ולא עליה. כותב הר"ן אבל הוא לא יכול לקיים את המצווה של פרי ורביע בלעדיה ולכן גם היא מצווה לסייע לו ולאפשר לו לקיים את המצווה שרובצת עליו. הר"ן להדיא לא מתכוון לומר שהאישה בכלל המצווה ממש, זה סותר את המשנה, את הגמור ביבומס ס' בייס. נשים לא מצוות בפריורויה, רק אנשים. ולכן ברור כשמש, גם מכוח הסוגיה ביבומס, וגם מלוא שאין הר"ן, כל כוונת הר"ן. יש לה מצווה לסייע לו, מכיוון שאדם לא יכול לקיים את המצווה של פריאו ורביאו בלי השתתפות של אישה, ולכן גם היא מצווה לאפשר לו ולסייע לו לקיים את מצוותו. רבי יהודה אסד, בתשובות של אורח הימס וממ"ו, כך הוא מפרש את המצווה של ישראל לסייע לכוינים לברך. לא שהם ממש בכלל מצטעססק, הוונס אפלו. הוונס מארי אסד כעין דברי הרן, בפריו ורביו. אז אפלו הבין את הסוגיה של ביחס כהנים כאין ייבום. מארי אסד הבין את הסוגיה של ביחס כהנים מעין פריו ורביו. ובכתבים שלי כתבתי סברה ברורה, ואני חושב שהיא ברורה כשמש בצהריים. יש הבדל. בפריאו רביאו, אדם יכול לקיים את המצווה המצו שלו על ידי כל אישה שבעולם. לא צריך דווקא אישה מסוימת. <coughs> ולכן אין סברה לומר שגם האישה בכלל המצווה ממש. לא. כל אישה שהיא, כאשר היא מתחתנת עם איש. והוא יכול לקיים את מצוותו, להביא ילדים לעולם על ידה, מסייעת לו לא, לקיים מצוות. וזה מעין ערבוס, מעין כל איסור עם זה בזה. מה שאין כאן בייבום, מדובר ביבם מסוים ויבום מסוימת. היא לא יכולה להתייבם אלא לא, והוא לא יכול לייבם שום אישה אחרת אלא אותה, היא אשת המת. ולכן כאן יש יותר לו סברה לומר שאף על פי שבתויר כתוב עליו יבוא מאיוב או המצווה רובצת על שניהם. כך גם ביחס שבין בני ישראל וקידוש ובריחו. בני ישראל חוזרים בתשובה אין לנו למי לחזור אלא להובינו לא שבשמיים. אין אף אחד אחר. ולכן כביכול הקדוש ברוך הוא חייב לקבל אותנו משום שאנחנו חייבים לחזור אליו. וזו הבחנה מאוד ברורה לדעתי. מכל מקום שני דרכי עוון יש. אנחנו חוזרים לדברי אפלו. אומר אפלו, לפי זה אפשר ישב את הקושייה, שעה בסקוף יודחס, כסובס חוב דלת. כסובס חוב דלת כתוב שזר שעולה לדוכן עובר בעשה. אז איך רבי יויסי אומר, אם חבריי היו אומרים לי עלה הייתי עולה. סתם הערה צדדית, תוירת תמימו. ספר יקר ונפלא. כבר חוברו ספרים יותר מתקדמים ויותר משוכללים. אבל הוא היה הראשון שליקט את דברי חז"ל, ממרחבי השעש, רב ליהושלמי, על פסוקי קריאות ויש לו גם הערות. והוא רוצה לטעון שלרבנו ירוחם, בהקדמה שלו, יש גרסה אחרת בדבר הגמור בשער בסק י"ח. כי רבנו ירוחם מצטט וכותב, מעולם, מיום אלה עוברתי על דברי חבריי, יודע אני בעצמי שאיני כדאי, ויף לפי כן, אם היו אומרים לחבריי, עלי, הייסי אוי לה, שאיני כדאי, לא שאיני כהן. והתארת תמימה, בנו של אורך השולחון, רבו חיפשטיין, אומר, שכמובן הסיביוסי לא קשור לדוכן, לא קשור לבייחס כהנים. אני יודע בעצמי שאינני כדאי, אינני תלמד חוכם גדול, אבל חבריי היו עולים, אומרים לי, עלי לדרוש, הייתי עולה. במחילה מקווידו של התועלת תמימו, לא מצינו שום גרסה אחרת ברש"י, בטויסיס, ברמב"ן, ברשב"א. רבי סיינום אפושי השס, מהם יתד ומהם פינה, ואין בלתם. ברור בעיניי כשמש בצהריים שרבי ירוחם כותב את הדברים בדרך מליצה, מה שקוראים היום פרפרזה, בדרך מליצה. הוא רק מעתיק את סגנונו של רבי יוסי והוא מתנצל בענוונות יתרה. אינני כדאי לחבר ספרים, להורות הלכה ברבים, לכתוב ספר לדורות עולם, ואי אפל פי כן. חבריי הפצירו בי, יודע אני בעצמי שאין לי כדאי, אם אומרים לחבר אלירה דיכון, ולכן רבן ירוחם זה רק מליצה בעלמה, וזה כתוב בהקדמה לספר שלו. אין להעלות על הדעת גרסה אחרת כאשר זה סותר את רש"י ותוסס וקורע בשינו הראשונים. מכל מקום. כותב ספר אפלוא לפי דרכו. אין הייסור, אלא כשיש כהנים אחרים. אתה מצווה לקבל את הברכה ולא לברך. אתה מבטל את המצווה שלך, אבל כשאין כהן בבית הכנסת, מותר גם לזר לעלות. וזה הפך דברי הרמו, קכח סעיף א'. הרמו כותב שיש איסור עשה בזר שעולה לדוכן, אבל נראה לי, כך כותב הרמו, גם על השולחנוך וגם בדרכם מוישה, שאם יש כהנים אחרים, מותר לזר לעלות איתם. הפך דברי אף לא. הרמו אומר שכל האיסור זה רק לעלות לבד, אבל ביחד עם כהן, כהנים אחרים, אין איסור. למה? מה פשע דברי הרמון? כותב אך סמסופר בהגאות שלו על שולחנו אחר החיים, שם בספר ראשון בסימן גוף כאשר יש כהנים אחרים, אז זה הידו מצווה. הידו מצווה, שיהיה עוד כהן, שיהיה עוד קל. ובהידו מצווה אין איסור. כמו שכתבו הראשונים... אם מוסיפים הדסים, אין איסור של בלתו איסף. בלתו איסף זה רק כשאתה מוסיף מין חמישי. אבל תוספת של הדסים להידור מצווה, אין איסור של בלתו אומר אומרך סמסופר סברה. הרי לנו שבריבוי הדסים יש הידור. וכשיש הידור אין בלתו איסף. אומרך סמסופר מעניין לעניין. כאן לא מדובר בבלתו איסף. אבל אם יש כהנים שמברכים את העם, ועוד אחד עולה, יש הידור מצווה, ברוב עם הדרס מלך, ולכן אין איסור. סבור אסם ספר החוקה ביותר בעיניי, ברוב עם הדרס מלך. אבל מי ששייך במצווה, אדם שפסול למצווה, איזה ברוב עם יש? הוא בכלל לא מקיים את המצווה, ברב עם הדרס מלך זה כאשר המצווה מתקיימת על ידי רבים שמצווים במצווה, ששייכים במצווה. זרה עולה לדוכן? אני לא חושב שיש בזה הידו מצווה. ובוודאי שאין בזה ברוב עם עמדרס מלך. ואסמסורי פעם מתבסס על ברוב עם הדרס מלך. אתה לא שייך לשם, אתה לא מקיים את המצווה בכלל. אין בזה ברוב עם הדרס מלך ואין בזה הידו מצווה. וגם המשוואה בין בעל תוסף ובין האיסור של זר עולה לדוכן, גם מה, מה הקשר? אין בעל תוסף משום שמצווה להדר את המצווה. והידו מצווה זה חלק מהמצווה ולכן זה לא תוספת על המצווה. מה שאין כן כאן, אם זה עץ הכוסף שזר אסור לעלות לדוכן, איזה עידו מצווה יש. אבל מצאתי דבר מדהים ואני נרתע לאחור. בסידור של רב נפתלי הרץ בדרך הקבולה, ואחד הסידורים החשובים ביותר, סידור בנוסח הארי, סידור ידוע, שיצא לאור לראשונה בשין חוף, לפני 462 שנה, בתקופה מיד אחרי ארי הקודש, ובברכז כהן עם נשיא הסקפיים, הוא כותב ממש כדברי אך סמסויפון, אסור לזה לעלות לדוכן לבד, אבל ביחד עם כהנים אחרים, ברוב ברובם הדרס מלך, פלא פלאות. אבל מכל מקום, האפלו, נסתר מדברי אשר חנוך, כותב הפך הדברים. אי בידידי טליה, ועכשיו אני מציע פירוש שלישי. אמרתי, אף לא סבור, מצווה ססי ממש, כמו ייבום. רבי יהודה אסד סבור, לא מצווה ססי ממש, אלא מצווה לסייע לכהן לקיימת. מצוותו, מעין פריו ורביו. חסם סויפה, אני נזכר עכשיו, תשובה שאוחה עם סמכוב בייז, הבין ממש כדברי רבו הגדול, האף לא, שמדובר במצווה ממש. הזר והכהן הם שני צדודים שלא יישא המטבע. שניהם בכלל המצווה. זה מברך וזה מתברך. כי חסם סופר לפי דעה, כי הוא רוצה להבין, להסביר מה שלמדנו ודווקא חס בראש השונה, בסוגיה של בלטויסף, שם כתוב שכהן שמברך את העם פעם נוספת, זה כאילו בזמן המצווה, לא לאחר זמן המצווה, כי המון מחלקת בין זמן המצווה, שיש בלתי יסף אפילו בלי כוונה, לאחר שעבר הזמן, אין בלתי יסף אלא כשהוא מתכוון להוסיף. ואגמור אומרת שבכהן, גם כשהוא מברך ציבור אחר, והוא כבר בירך, הוא קיים את מצוותו פעם אחת, זה עדיין בזמן ההיא. אומר אכסתם סופר, למה? כי אף על פי שהוא כבר יצא, אבל הוא מחויב להוציא את בני ישראל לידי חובתן, ולכן המצווה עדיין רובצת עליו. אם כל המצווה של יסול זה לסייע לכהן לקיים את מצוותו, הכהן כבר קיים את מצוותו, אז אין שום מצווה עליהם, אבל אם הם חייבים להתברך, אז הוא צריך לברך. כשם שהם מחויבים להתברך ממנו, הוא צריך לברך אותם, ואף על פי שהוא כבר בירך ציבור אחד, הוא עדיין צריך לברך ציבור אחר, כי גם הציבור השני צריך להתברך. הרי אינשך סמסויפר הבין כמו רבו הגדול, כמו ההפלו. אני לכשעצמי תמה, איך אפשר לומר שהציבור חייב להתברך כדי לסייע לכהן, לקיים את מצוותו? גם כשאין זרים בבית הכנסת, הכהנים עולים לדוכן והם מברכים את העם שבשדות, והם מברכים. הרי שהכהן יכול לקיים את מצוותו גם בלי השתתפות של העם. אז מצד אחד, קשה לי לקבל את המהלך של הפלו, שיש ממש חובה על בני ישראל להתברך, משום שזה לא דומה ליבום, ולכן המצווה הזו היא מצווה של הכהנים, לא של בני ישראל. אבל מצד שני, איך אפשר לומר שבני עשרו מצווים לאפשר ולסייע לכהנים לקיים את מצוותם בפריה ורביהו? איש לא יוכל לקיים את המצווה בלי אישה. אבל הכהנים מברכים ונושאים כפיהם ומברכים את העם שבשדות. ולכן הכהן לא צריך את העם כדי לקיים את מצוותו. ואני הוזדייתי, ותקשיבו לי היטב, כל הכוונה של אחרי עדן הוא אם התוירה מצווה על הכהנים לברך את העם, הרי בהכרח שקדוש ברוך הוא רוצה שהעם יתברך. אם העם לא צריך להתברך, מה המצווה על הכהן לברך? ולכן אני אומר, המצווה ססי רובצת רק על הכהן, אבל זה רוצוין השם. תלמידיי שמעו ממני אלף פעמים, המושג של רוצוין השם הוא רוצוין הטוירו. ואני אומר, מה עניין יש שכהנים יברכו את העם אם לא שהקודש ברוך הוא רוצה שהעם יהיה מבורך? רק משום שהקודש ברוך הוא רוצה להציל את ברכתו על עם מי הקודש ברוך הוא מצווה את הכהן שיברכו את העם. ולכן ישרול בכלל המצווה לא כדרך הראשונה של אף לא, שהמצע הזה רובץ עליהם כמו על הכהן, כמו שמצינו בייבום לדעת מקצע סכרונים, וגם לא שאיסור חייבים לסייע ולאפשר לכהן לקיים את מצעותו, כמו שמצינו בפרי ערבי ובדברי הרן, לא. הכהן מברך גם עם שבסודויס. אבל הקודש ברוך הוא רוצה שהעם יקבל את ברכס הכהן, ולכן כשם שכהן מצווה לברך בני הסול מצווים להתברך. עדיין ישאל השואל, אבל עם שבסודס גם הם מתברכים. ברור לה, אני אסדה איתי, כן, גם עם שבסודס מתברכים. אבל יש ברוכי יסר. יסרו ובני הסול שעומדים פונים כנגד פונים, והכוינים מברכים אותם. ברור בעיניי כשמש בצהריים. הברכה מושפעת גם על עם שבסודויס. היא מקרינה על עם שבסודויס. אבל מכל הסוגיה בסיתא למ"ד, בפרוטי הדין, כאודם עמדה בלחבי אירוי, זה הלשון חז"ל. כויסא ואוכוס בני ישראל. בקול רם, כאודם עמדה בלחבי אירוי. ובני ישראל אמורים לעמוד פונים כנגד פונים. לקבל את ברכס הכוהנים, את ברכס השם שקודש ברוך הוא מציל על ידי הכוהנים. ומי שלמד זה מקכ"ח, יש כל כך הרבה פרוטי דין. בני אסור צריכים לכוון לקבל את ברכס הכוהנים, הם צריכים לכוון לשם מצווה. ולכן הכוהן לא מתחיל את הברכה עד שכל סו אומן מפי הציבור. אם עדיין הם אומרים אומן, הכוהן לא יכול להמשיך. כי כשהם עונים אומן, הם לא מכוונים. אז מצד אחד כתבתי במין חסור שלה לצוירה. אפשר לומר ברוכה לחוד ומצווה לחוד. הברוכה חל גם על עם שבסודויס, אבל הם לא מקיימים את המצווה. המצווה מתקיימת על ידי אלה שעומדים בבית הכנסת, מול הכוינים, ולכן הם צריכים לכוון. גם אם לא מכוונים, הם עדיין מתברכים, אבל מצווה לחוד וברכה לחוד. עכשיו אני סבור לא מסתעבה, לא מסתעבה שמצווה לחוד וברוכו לחוד. כל המצווה זה הברוכו. זה מהות המצווה. זה מהות המצווה לברך את העם כדי שיהיו מבורכים. ולכן נראה לי יותר, המצווה מקרינה גם על עם שבסודויס. ולכן גם כשאין בישראל בנ... זר בבית הכנסת, בית הכנסת שכולו כויאנים. מברכים לעם שבסודויס. המצווה לא ביטלה, אבל עיקר הברוכה, ותוספת ברוכה, מושפעת על אלה שנמצאים מול הכהנים, כאודם המדבר לחברי. ולכן הם צריכים לקיים, לכוון לקיים את המצווה, לכוון לקבל את ביחס השם שקודש ברוך הוא מציל על ידי הכהנים, וזה מצוותם. לא לסייע לכהן, אלא להתברך. זה רצון השם. מצד קיום מצווה ססי, המצווה רק על הכהנים, ולא על בני ישראל. אבל בני ישראל שמתברכים מפי הכהנים, מקיימים את רצון השם. אין סיבה שהקדוש ברוך הוא יחייב את הכהנים לברך, אלה משום שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נתברך. וזה הכוונה של אחרי אדם. יסוד שמקבלים את הברכה, הרי הם בכלל ביחס השם. ואני רוצה להוכיח שאחרי אדם ודאי לא מתכוון לדברי האפלו, ולא כדברי רבים מן האחרונים שקושרים את האפלו על אחר אדם. כי באותו קטע בספר אחרי אדם, יש פסקה נוספת. אחר אדם כותב, ישראל שאולה לדוכן עובר על מצ'ססי, שנאמר, כוי כויסבוכו, אתם ולא ישראל. לפי האפלו, בני ישראל שעולים לדוכן מבטלים את המצוות לתברך מפי הכוינים. ואחר אדם כותב כדברי רש"י, הרי להדי שלא כדברי אפלו. עדיין היה אפשר לפרש כמו רבי יהודה אסד, אבל לא מסתבר. הרי הכהנים מקיימים את מצוותם, מזווית ירייה שלהם, גם כשאף אחד לא, לא עומד מולם, מברכים עם שבסודוס, עם ברכה. ולכן אני אומר, קודש ברוך הוא רוצה שבני ישראל יתברכו. ואם דין של עם שבסודוס, זה אותו דבר כמו אלה שעומדים כאן, אז לא מובן למה הם צריכים לעמוד מול הכוינים, למה הם צריכים לכוון, למה הכוינים מדברים בקול רם כאודם המדע ולחווי רע, ולכן ברור בעיניי עיקר הברכה, או לפחות תוספת ברכה, לאלה שעומדים מול הכוינים, אף על פי שהברכה מקרינה, משתלשלת גם על עם שבסוד וזה מצוות הציבור לקבל את ברכס הכוינים. תמיד אני משתדל למצוא מקורות בדבר רבי סיין אורי שיינם לפלפולים ולחידושים שחידשו האחרונים. אז כבר הבאתי היום שתי דוגמאות. דוגמאות, אבל הן רק דוגמאות. ייבום, פני ישוע בקסובי סדפמיים, ועוד אחרונים. גבור עשרי בסוף מסכת יומה, על תשובה והקודש ברוך הוא. והרן, רש פרק בייז דה אבל באופן ישיר, שלוש מקורות. הריטבו. סוגת הדף למדלף, כותב להדיא שביחס כהנים זה מיץ על הכהנים ולא על ישראל. זה סותר את האפלו. אני חושב שזה סותר את ההבנה של הכהנים בדברי אחר אדם. לידידי אין שום סתירה מדברי הריטבו. מיץ וששא רק על הכהנים, אבל רות צוען השם גם על בני ישראל. ולכן יהודי צריך להשתדל, להשתדל להיות שם. להשתדל לקיים את ביחס הכהנים. עובי מוירי, זכר צדק לברוח. חג שבוע היה לו לא יורצייט, נפטר לפני חמש וחצי שנים בימי חנוכה. עובי מוירי מאוד הקפיד ומאוד חיבב את המצו של ביחס כהנים. אנחנו לא כהנים. הוא היה הולך ממניין למניין כל יום בבוקר, אולי עשרה מניינים, היה הולך... מהיכל להיכל, ממניין למניין להשתתף בבעיכס כהנים. וכאשר היה נוסע לחוץ לארץ, היה משלם כסף לאנשים שילכו במקומו לבעיכס כהנים. היה לו עניין בזה. אבל לדרכנו, זה לא רק אם יש כהן היהודי עוזר לו לא לקיים את מצוותו. לא, יש עניין, יש עניין. ולכן, לא ראוי להתפלל במניין, ודאי לא באופן קבוע, כשהם בו כהנים. צריך להשתדל. להיות ולקבל את ברכס הכהנים. נחלקו גדול <coughs> להזמן, יש ויכוח בין גדול להזמן. אדם שעומד באמצע שמואן עשרה, באמצע פרנסמידה, והגיעו לברכס כהנים, מה עוד צריך לעשות? האיגרס מוישה כותב להדיה, שיפסיק, לא יענה אומן, הוא לא יכול לעשות הפסק, אבל שישתוק, ויכוון ביחס כהנים. בדינם והנוגס של החזון איש, ספר חשוב מאוד, כך מובא שהחזון איש היה סבור. ראיתו מובא בשם מורון הרב אליושיב, שאמר לא, ממשיך בתפילה. לא יגורם העם שבסודויס. ואני חושב, צדקו החזון איש ורב מויש. עם שבסודויס מתברכים. אבל בכל זאת יש מצווה להתברך באופן ישיר מפי הכהנים, וזה תוספס ברוכה. והעניין הזה רובץ על מי שנמצא בבית הכנסת. ומכיוון שזה לא הפסק כלל, <coughs> כאשר אדם שותק, וביחס כהנים בכל זאת תיקנו כחלק של תפילס סעמידה. זה חלק של חזור של שעת, שם אנחנו אמורים להתברך. אני חושב שצדקו רב מיישה והחזון יש. יש מצווה להתברך באופן ישיר מפי הכויינים, וזה עודף מעם שבסודויס. וצריך לכוון למצווה הזו, ולכוון לקבל את ביחס השם, הנאצלת על ידי עבודו הכויינים. אז סיטטתי את הריטפוי, שאיסור אינם בכלל המצווה. הרעבד בפירושו בסוף מסכת תומד, מתבטא שהכויין הכהנים מוציאים את הרבים ידי חויבוסון, מעניין. הכהן המברך את העם מוציא את הרבים ידי חויבוסון. לכאורה היה משמע מכאן, כדברי האף לא. מי זה ממש? הכהן מוציא אותם ידי חויבוסון. אבל עדיין הלשון הזה אין לו פשר. כהן מוציא אותם ידי חבוסון, זה כאשר הם מצווים לברך, והוא מוציא אותם ידי חבוסון. לא בדיוק. גם בתקיע שויפור, המצווה הוא לשמוע, אבי אפר פיקן, אנחנו מוצאים את הלשון, מוציא אותם ידי חבוסון, לכן הוא צריך להיות בר חיובו. אבל אני חושב שזה יותר מליצה, והדברים מתיישבים גם לפי דרכנו. יש אינטראקציה, יש קשר בין הכהן המבורך ואיסור המתברכים וזה כאילו הוא מוציא אותם ידי חובתם. ההקשר של הרעבד הוא הקשר סגולי. כהן תנידו, איננו מברך כי הוא לא ראוי להוציא אותם ידי חייב אז לא מדובר ממש בגדרים הלמדניים של פרוני שמוציא את אלמוני ידי חייב אלא בדברים יותר סגוליים ולכן אין לסתור את דברינו כלל מלושון הרעבד, מקור שלישי הלוחס גדוילס. הלוחס גדוילס, את המצווה של הרבה יחס כהנים במצווה עשי קצ"ח, שהמצווה על הכהן לברך את העם, ובמצוות המסורות לציבור למד בייז. ויש כפילות בלוכס גדוילס. לכאיר המשמע מכם שיש אכן שני מצוות. לא רק שני עניינים, שני מצוות. הכהנים מצווים לברך וישום מצווים לק... לקבל את הברכה. לכהן זה אפילו עדיף מאף לא. לפי לוחזרס לא זה שתי מצוות. אבל צריך להבין את הסגנון של הלוחז גדוילס. והרמב״ם עמד על סגנונו. הלוחז גדוילס כולל בתרייא גם הרבה מצווה סדר הבונון. ואני חושב שכל כוונת הלוחז גדוילס זה תקונס אנשי כנסס הגדולו, שמצווה סבירכס כהנים מתקיימת בתפילס אמידי, בחזורס אשץ, ולכן זה מצווה שמוטלת על הציבור. כי מדין תוארם אגזי אסקוסוף, לא כתוב איפה, לא כתוב מתי, והמצווה רובצת כמצווה סעשה על הכהנים. אבל הלוחסק דולו כותב את זה גם במצווה המסורות לציבור, משום שמדרבונון, המצווה הזו מתקיימת בציבור, במניין אסור, וחזור אסושץ, ולכן זה כלול גם במצוות המוטלות על הציבור. אז עסקנו היום בסוגיה מרתקת, והפלגנו מעניין לעניין. מצווה זברכס כהנים שרובצת על העם, ולא רק על הכהנים. ואני רוצה לומר לכם, פירוש נפלא. שכתוב במנחס אושר זמירס שבס. ברוך השם, לפני זמן לא רב, יצא לאור החלק ה-32 של מנחס אושר. הספר אחרון שיצא לאור זה מנחס אושר על מגפת הקורונה. זה הספר ל' באז. מלבד שישה ספרים שיצאו לאור גם שפת האנגלית לתועלתם של... המילי טיירו שיותר בקיאים בשפה האנגלית. אבל אחד הספרים שיקרים לי זה מין חסר של זמיר השמש. וכתבתי פירוש בדבר הגמור בברוכסטפחוף. שאלו, מה לכי השורסס הקודש ברוך הוא? זכו כוסוף, אשר לא יספונם ולא יהיה כך שוי אבל ביחס כהנים אמרת, יישאו השם פונו אליך ויחונקו. אתה כן נושא פנים או לא נושא פנים. אומר הקדוש ברוך הוא למהלך ישוריס, איך לא יעשה להם פונם בישראל שאני אמרתי, ואוכלתו וסבותו ויברכתו עושה ה' אלוקיך. והם מחמירים על עצמם עד כזייז ועד כביצה. אז הם מחמירים על עצמם, איך לא אשא להם פנים. ואני שואל, יש מאות גזירס חכומים. יש מאות תקונס דה רבונם. חכמים קיימו הסוס יוג לציירה, כל השבוסים בשעבס, שני אסדה רייס, מצוות דה רבנן, הוספות מאה ברוכס בכל יום, שלוש תפילות בכל יום. למה חז"ל מכל המצוות וכל התקונס וכל הגזירס של החכמים הם נקטו רק מה שאמרו חכמים, מן תוהירא, לא צריכים לברך ביחס המוזן, אלא ויכולת וסבאותו, כשאוכל כדי סביע. הם החמירו על עצמם עד כזייז עד כביצה, אבל זה תקונס חכמים. למה בדיוק נטו את התקנה הזו, ולא כל יתר תקונס חכמים, שהם מאות? אני אומר פירוש מחודש בדברי הגמור. הקדוש ברוך הוא אומר, וכי איך לא אסע להם פונה מישראל, שהם נושאים לי פונה. אז איפה כתוב, ברכס המוזן בתיירס מושה, פעש הסייקף. כי השם ה' ה' הוא מביא אחו אל ארץ תויבו, ארץ נחלי מים, איונוס ותהומוס יוצאים בבקעה ובהר. ויאכלת ושבעת וברכת ואושה ה' הלקח על אורץ הטיבו אשר נעשה לך. לפי פשוטו של מקרו, הפסוק הזה הוא לא רק מצווה עשי, אלא גם הבטחה. קודש ברוך הוא הבטיח לנו. כי ה' הלקח ומביא הוא על ארץ טויבו. ארץ נחלי מים, איונויס וטהומיס יוצאים בבקעה ובהר. והקודש ברוך הוא מבטיח, ואכלת ושבעת, איזה שם רקחו על האורץ אורץ התועבה שנה לך. אני הבטחתי להם ארץ תועבו, ארץ נחלי מים, איונאיס ותוהמיס. אני הבטחתי להם שיהיה להם על מה לברך, אבל לא תמיד קיימתי את הבטחתי. לא תמיד. יש להם חיים של שובע ושלום ונחת. בית המקדש חרב, הארץ הייתה לבמות יער, הם גלו בגולס לארצות רחוקות, והם נושאים ליפונים. לפעמים אין להם מה לאכול, אלא כזייז וכביצה. אין להם ממה לזבוע. ויף על פי כן הם מברכים אותי. כביכול הם נושאים לי פונים, מי כנגד פונים, איך אני לא אשא להם פונים. אז אין כוונת חז"ל לחומר שמחמירים על עצמם בדיני ברכס המוזואין. יש אלף חומרות אחרות שבני איסור מחמירים על עצמם לפי חכמים. קדוש ברוך הוא אומר דברים פשוטים. וכי איך לא אשא להם פונים לאסור כאשר הם נושאים לי פונים. אני הבטחתי להם, כי אני יבייחו, אל ארץ נחלי מים, אל ארץ טויבו, איונס וטוימוס, הבטחתי לכם ואוכלתו וסובותו, יהיה לכם כדי סביר, יהיה לכם שפע רב, וברכתו, אז ה' רקחו לאורצותו יבואו. והם מחמירים על עצמם גם בימים שאין להם אלה כזייז, אין להם אלה כביצה, והם סובלים חרפת רעב, וממשיכים לברך אותי. וכי איך לא אסע עליהם פונים. ליבי יוימלי, וזה מה שכתבתי במכוסו של זמירה שם. יש קשר בין ביחס כוינים לביחס המוזן. יש קשר בין יסור השם פונה ולכו ויחונקו, ובין ביחס המוזן. בסוף ביחס המוזן יש פסקה, שאין דומה לו בשום מקום אחר, כך נראה לי. במורים ילמדו עליהם ועולינו זכוס. לא זוכר מקור נוסף במורים. מה זה במורים? ילמדו, לא שאין רבים. מי אמור ללמד זכות? במורים ילמדו, לא שקדוש ברוך הוא בעצמו ילמד זכות. במורים ילמדו עליהם ועלינו זכוס שתהיה למשמר שלו. וניסו ברוכו מאיזה ה' יצדוקו מאלוקי ישנו. ונמצוכן ושכל טוב בעיני אלוקים ועודו. שימו לב, יש שלוש פסקאות בקטע הזה במורים, והם מכוונים כנגד שלושת הברכות של ביחס קויאני. והכוונה לאותם מלאכי השורס שבאו בטענות לפני הקודש ברוך הוא, רבינו של אלוהינו, שאלו מלאכי שורסס הקודש ברוך הוא. אתה אמרת שלא יישא פונים ולא ייקח שויחד ואתה נושא הם פונים לישראל. קדוש ברוך הוא ענה להם תשובה ניצחת. אני נושא להם פונים כי הם נושאים לי פונים. גם כאשר אין להם כדי שובע, בכל זאת מברכים על כזיז וכביצה. ואנחנו מבקשים במורים ילמדו עליהם ועלינו זכות. שמלאכי השורש גם הם ילמדו עלינו זכות לפני הקדוש ברוך הוא. שתהא למשמרת שלוים. כנגד ויוסם לכו שלוהים, ונשאו ברוכו מיישא השם, כנגד הברכה הראשונה, יבורך יבורכו השם וישמערכו, ונמצאו חן ושכל טוב, כנגד יישאו השם פונו ולכו, ויחונקו. שלושת הברכות של במורים ילמדו עלי ים ספוס, מכוונים כנגד שלושת הברכות של ברכה סקויאנים. ברוכו, שלוהים. חן, וזה הקשר כאשר אנחנו מסיימים את ברכס המאזן. כי מברכס המאזן זכינו, יישאו השם פון עבר לך ויחונקו. זה הקשר בין ברכס המאזן לברכס כהן. שהקודש ברוך הוא יישא לנו פונים, כי אנחנו משום מה מרגישים שמידה סדין מתוחה והלב דואב, והלב דואג. אחרי שנה קשה של קורונה, ששת אלפים נפשות רק בארץ ישראל, רבבות בעולם היהודי, ברחבי העולם, אחרי שנה קשה של קורונה, האסון במירון, ארבעים וחמש חללים, שבוע של מלחמה קשה בארץ ישראל, כאשר כל עיר, כל יישוב, כל כפר מופצץ, סכנה מרובה. הכאב גדול, ובליל שוויס, אסון באחד מחצרות החסידים המפוארים ביותר שיש בעולם, בחסידות קלין סטולן היה אסון, יש מידת הדין רביוני של עולם, גם אם אנחנו לא ראויים, רחם עלינו. בנשיא הספוני גם למי שאיננו ראוי ואיננו כדאי, ייסו השם פונו ולכו. ויחונקו, יישאו השם פה נבלךו, ויוסם לכו שלום. שנדע רק שלום ושלווה, ובשר יש תויבס, וישוע יש בן והקדוש ברוך ישלח לנו משיח צדקנו במהירו ויומנו אמן.